fucking, what is this? לעזאזל, כלב אוכל. אני לא חשבתי על זה. נודה לכם. אשכרה, הכלב הזה כל כך משוגע. אין לו חיים. כן, הכלב הזה חיים. הוא שותה מים. לא. לא יאומן. רק שתדעו, אני משתעמם את זה ביוטיוב, כן? אני זה מהיוטיוב. אפשר להעתיק מהיוטיוב והיוטיוב, רעיון גאוני. If you want... באמת? איך חינכו כל כך כלב? אני עוד לא מבין את זה. הכלב הזה מחונך. נדיר. זה היה כלב מחונך.